מה שמתרחש בימים האחרונים ושדיברו עליו כאן, הגילויים האלה המצערים של מדינת המשטרה, הם עוד צל אחד באיזה ממלכת צללים הולכת ומתאבה, שכולנו הולכים בה או לפעמים מדשדשים בה או לפעמים נכשלים בה, ולא פעם עולה בדעתי הירהור שבעצם כולנו, גם אלה היושבים כאן, האנשים הטובים והמצוינים, שעוד מאמינים בכוח לעשות משהו, ושעוד רוצים להבין משהו, ושעוד יש להם תקווה שאפשר להבין משהו, שאנחנו לא לגמרי יכולים לתפוס ולהבין את העומק וההיקף של התופעות שחלקן ממש מפחידות, זאת המילה, שמתרחשות בהיסטוריה שלנו, בהיסטוריה של העם היהודי, של הישראלים היהודים שאנחנו, הישראלים הערבים שאנחנו ברגע זה, שאנחנו לא לחלוטין מסוגלים לתפוס את ההיקף והעומק של הדבר הזה, ובעצם מה שאפשר לעשות, זה קצת, או הרבה ממה שזהבה אמרה, זה בעצם מה שברנר אמר לנו, י"ח ברנר, הוא בפינתו יתקן. יש פינה שאפשר לתקן בה. זאת הוועידה האידיאולוגית של מרץ. לצערי אני לא אוכל להיות שותפה לדיונים הבטוח מרתקים שיהיו כאן, אבל לנוכח הכותרת הזאת, הוועידה האידיאולוגית, חשבתי לעצמי שיש מקום לשאול מה המשמעות של האידיאולוגיה והאידיאולוגיה של השמאל עכשיו בהקשר הזה. ועכשיו שלנו הוא לא רק אתמול או מחר, ההקשר של האידיאולוגיה הוא העשור האחרון או אפילו שני העשורים האחרונים, ומה המקום של האידיאולוגיה בקונטקסט הפוליטי הישראלי. אז אפשר להגיד מצד אחד שזה קץ האידיאולוגיה, ומצד שני אפשר להגיד שזה המופע האימים של האידיאולוגיה, וזה שני הדברים ביחד. אני חושבת ש... והרבה פעמים אני רואה את זה שאני מדברת עם אנשים מחוץ לארץ, מהיהודים, שחלקם לצערי, אם אפשר להגיד להם מעל הבימה הזאת, אנא, אל תעבדו את הפטיש של ארץ ישראל על חשבון מדינת ישראל. תראו אותנו כבני אדם מתייסרים, סובלים, נלחמים. מספיק להעלות קורבנות לפטיש. הפטיש הזה, הסמל הזה, שקוראים לו ארץ ישראל, על חשבון האנשים החיים כאן, באולם הזה ומחוץ לאולם. אבל בעניין של האידיאולוגיה, האידיאולוגיה של השמאל, שזהבה ככה סרטטה את קווי המתאר הכלליים שלה, צריך לשאול מה האידיאולוגיה הזאת פוגשת עכשיו בקונטקסט הישראלי. אז מצד אחד היא באמת פוגשת את מה שאפשר, את החיה הזאת, שכולנו מזהים אותה טוב, וברוך השם, כל יום בבוקר בעיתון יש לה איזה מופע אחר, והוא תהליך, לא נעים להגיד, כן, הפשיזציה של החברה הישראלית. פשוט תהליך פשיזציה, שיש לו הרבה זרועות, שיש לו הרבה גילויים, שיש לו הרבה פרצופים, ואת החיה הזאת אפשר למשש. אבל יש עוד חיות שעומדות מול האידיאולוגיה של השמאל, שהן הרבה יותר חמקמקות והרבה יותר מתעתעות. הן לא מאוד אידיאולוגיות, הן מתכסות מאחורי העניינים האלה של הון שלטון. הן אידיאולוגיה שמתחזה להון והון שמתחזה לאידיאולוגיה. וזה איזה סכסוך ערכי של שברי אידיאולוגיות וטשטוש ובלבול ובלגן מושגי גמור. עכשיו, בכל פעם שיש בלגן או טשטוש בקונטקסט ציבורי פוליטי, זה כמו בחוק הכלים השלובים, אין ריק, מישהו מנצל את הריק הזה. אני רוצה לספר לכם כאן איזו אנקדוטה מאוד מעניינת. לפני שבוע-שבועיים ראיתי תוכנית דוקומנטרית בערוץ הראשון על תולדות הערוץ הראשון ועל תולדות הדרמה בערוץ הראשון. ודובר שם על השנים הקשות של הערוץ הראשון, שבהם היוצרים הישראלים עמדו מול הוועד המנהל, הליכודניקי הימני, ועל המלחמות הנוראות שהיו אז. הממצא המעניין, הוא בטח לא יפתיע אתכם, אבל מאוד בא לי לחזור עליו כאן, גם בהקשר של מה שזהבה אמרה, שבשיא הצנזורות והמלחמות של הימין,
הצליחו בערוץ הראשון להוציא יופי של סדרות דרמה, כולל לחם של רם לוי, ואילו בעידן ערוץ 2, עם הסלוגן של מסעוד המסדרות, בשלטון אלי ההון, הסצנה היצירתית הישראלית הוכחדה. הוכחדה. זה בעניין מי עומד מול האידיאולוגיה. שעל הדבר הזה של הוועד המנהל, את החיה הזאת הרבה יותר קל למשש, ובאיזשהו אופן יש איזה מקום של שיח איתה. ואילו בדבר הזה שמיוצג באמצעות קברניטי ערוץ 2 ואלי ההון, זה דבר חמקמק מאוד, מתעתע מאוד, קופירייטרי מאוד, וההשלכות שלו העמוקות על החיים שלנו, על התודעה שלנו, על עולם המושגים שלנו, על מה שנעשה כאן, וצריך להגיד על התרבות הפוליטית שלו, הן מרחיקות לכת. אני שמחה שזהבה חזרה ואמרה בנאום שלה, חזרה על המילה בית, כי צריך קצת להתעכב על המילה בית. צריך להתעכב על המילה בית לא רק בקונטקסט הפוליטי שלנו כאן, הבית של השמאל, אלא על מושג הבית שהתערער, שאפשר להגיד שהתפרק והתפורר לגמרי בקונטקסט הישראלי. מפני ששוב, הארץ ישראל, הרבעי רטוריקה, ההתלהמות, האידיאולוגיה, הקשרי הון שלטון, תפסו לגמרי וכיסו לגמרי על מושג הבית. במובן זה, מי שקורא את הדוח האחרון של המבקר, מה שמבעית אותו שם, החלק המינורי הוא לא חלקו של, הוא חלקו של אלי ישי. החלק המבעית הוא בעצם, הסאבטקסט של הדוח הזה, זה הפקרה רבתי שלנו, האזרחים. בעודנו מתלהמים מול איראן, מאיימים, שוקלים פעולות וכולי, ברור לגמרי לפי דוח, הדוח הזה של המבקר, שהעורף שהוא אנחנו, אזרחי מדינת ישראל, מופקר. זה לא המובן היחיד שבו אזרחי המדינה הזאת, כולם על מגזריהם השונים, מופקרים. שהדמוקרטיה הולכת ומתערערת. ואני רוצה להגיד כאן בעניין של הערעור העמוק של הדמוקרטיה, שצריך לראות, ואני חושבת שמפלגת שמאל צריכה לראות, לא רק את הסיבות המסוימות של הקונטקסט הישראלי, שבגללם הדמוקרטיה הולכת וסופגת מכות ומתערערת. יש גם הקשר גלובלי עולמי, שבמסגרתו הדמוקרטיה המערבית נמצאת במצוקה, סופגת מכות, בין השאר בגלל המציאות של האינטרנט, שמצד אחד עשתה דמוקרטיזציה, מצד שני חיבלה ועדיין מחבלת ביחס שבין המיוצגים העם לבין המייצג השלטון. אני לא אכנס לזה כאן, זה נושא מרתק ומפחיד קצת לדעתי, אבל זה חלק מהתמונה הכוללת של ערעור הדמוקרטיה. בעניין הזה של הבית והחזרה של התפיסה של הבית, ולפי דעתי הדבר הזה של בית צריך להיות משוקע, צריך להיות מופנם בכל דבר שמרץ באה איתו לציבור, הוא שהבית הזה שמרץ מציעה חייב להיות בית מכיל ולא בית מדיר. בית שמציע אכלה ולא הדרה. ובית שמדבר בשמה של האכלה. אני שמחה באופן מיוחד, ואני בתור מי שזה לא היה פשוט בשביל השנים להזדהות עם מרץ, וכאן אני שמה על השולחן את זהותי המזרחית, היא רלוונטית לעניין הזה. ואני מאוד מאוד שמחה על השינוי, שאני חושבת שהוא לא שינוי קוסמטי, אני חושבת שהוא שינוי מהותי ועמוק, מהותי ועמוק בהתייצבות של מרץ מול הישראלים ומול המציאות הישראלית. וברצון העמוק שאני מאמינה לו, מאוד מאוד, להיות פה
לאותם אזרחים שהם בין השאר המשפחה שלי, שיכולים היו למצוא את עצמם במרץ, שיכולים היו להיות תומכי מרץ ולא היו. ולא בגלל עניינים פוליטיים. לא בגלל עניינים פוליטיים. בגלל עניינים של ייצוג, שהם עדיין חשובים מאוד במציאות הפוליטית הישראלית. אני מרגישה שהדבר הכי חשוב בכל הדברים שמרץ מציע, הוא קודם כל להגיד ולחזור ולהגיד ולא להתעייף מלהגיד שיש קשר בין הדברים ובין המצוקות הנוראות של החברה הישראלית. שבדיוק כמו שזהבה אמרה, הדבר הזה שאין קשר בין ההתנחלויות לבין המצוקה החברתית, שאין קשר בין המצוקה החברתית למערכת החינוך, שאין קשר בין הקריסה של מערכת הבריאות לכל הדברים האחרים, את הדבר הזה אסור לקנות. ולא רק שאסור לקנות, צריך להגיד את היפוכו ושוב ושוב. מפלגת העבודה ויתרה על הדבר הזה, ויתרה על הזיקה הזאת. ובעניין הזה של הוויתור אני רוצה להגיד משהו שאולי יפתיע חלק מכם ואולי לא. אני אומרת אותו לא בצורה שיפוטית אלא בצורה תיאורית, והוא שבעיניי מרץ היום בפרלמנט הישראלי וגם בציבוריות הישראלית היא המפלגה הציונית היחידה. היא המפלגה הציונית היחידה במובן של המחויבות של התנועה הציונית ב-1897 לדמוקרטיה. במובן הזה, מפלגת העבודה התפשטה מן המחויבות הזאת. היא מכירה במדינה הדו-לאומית הבלתי דמוקרטית. משום כך, אני חוזרת ואומרת, ברגע זה, בקונטקסט הפוליטי הישראלי, מרץ היא המפלגה הציונית. היחידה, למי שזה אומר לו משהו, במובן של החוב שהוא גם עול של הדמוקרטיה, החוב כלפי הדמוקרטיה שהיא משלמת. אני רוצה להגיד לסיום שאחד הדברים הכי מכבידים, הכי קשים שנתקלים בהם שוב ושוב, ושאני מאוד מקווה שמרץ תוכל לעמוד מול זה, שלכל כך הרבה אנשים, וגם בלשון העברית, אין תחושה של עתיד. זה לא משהו שהוא תקווה בדיוק, כאילו זמן עתיד נעלם מן השפה העברית. אין מושגים של עתיד, ואין הצטיירות של עתיד. והזהות של החברה הישראלית היא זהות שמושתתת בעיקרה על הטראומה של העבר. כשהמנהיגות המופקרת הזאת, כמו מטפל מופקר, מטפל פסיכולוג מופקר, טורח לפמפם את הטראומה שוב ושוב, להגדיל אותה ולהכניס מסרגות לפצע. זה בעצם מה שמתרחש. וזהות שמושתתת בעיקר על טראומה של עבר, בלי שום מושג של עתיד, היא זהות שבמוקדם או במאוחר, בכל המובנים, בין אם מדובר על אדם, על אינדיבידואל, ובין אם מדובר על קולקטיב, היא זהות שמוצאת את עצמה מול קיר. אני מרגישה שהתפקיד של מרץ בעניין הזה של מושגי עתיד, שחייבים להיבנות בקולקטיב הזה, שהתפקיד של מרץ הוא לקרוע חלון בקיר הזה, שכולנו רואים שוב ושוב. תודה רבה.